מה, באמת? כן? אבל לא, לא היה כל כך הרבה... קפסולה, אתם קפסולה שלישית. אוקיי. אז ייתנו לכם כאילו פעם שנייה? הבעיה עם לנקות את הלוח זה שככל שהוא יותר נקי, ככה יותר רואים עליו דלכלוך. אז אחרי מחיקה, אחרי, בהתחלה כשכותבים זה נחמד, אבל כן, כשמתחילים למחוק זה... האם שומעים אותי? שומעים. כן. יופי, תודה. טוב, אני מפעיל את ההקלטה. המזכירות כבר מכירות את הקורס הזה. שלום לכם.
אני בהרצאה האחרונה סיימתי את ההרצאה בזה שהצגתי את משפט עבודה אנרגיה בחד מימד. משפט עבודה אנרגיה, להזכירכם, המטרה שלו זה להימנע מהצורך לעשות, לפתור משוואה דיפרנציאלית F שווה ל-MA, והמחיר של השימוש במשפט עבודה אנרגיה הוא שאנחנו מאבדים, באלף, מאבדים את התלות, את הידע על התלות בזמן. אנחנו בעצם מקבלים את הקשר בין מהירות לבין המיקום בדרך כלל, כן? ומאבדים את הקשר של המהירות, את התלות של המהירות בזמן והמיקום בזמן. אז מקבלים מידע חלקי, אבל מרוויחים את זה שבמקום משוואה דיפרנציאלית, מופיע לנו פה קשר פשוט, אני ארשום אותו כפי שרשמתי אותו בהרצאה הקודמת, חצי mv final בריבוע פחות חצי mv initial בריבוע שווה לאינטגרל מ-x initial ל-x final של fx dx, כאשר fx dx, fx זה הכוח הפועל על הגוף בעל מסה m במסלול חד-ממדי מ-x initial ל-x final. הכוח הזה באופן כללי תלוי במיקום, כן? וקראנו לצד הזה של המשוואה, קראנו לו העבודה שכוח F עושה על, על הגוף בעל מסה M בין תחילת המסלול לסיום המסלול, כן? אז זה נקרא עבודה או work, ואגף, שני האיברים שבאגף שמאל, להם קראנו אנרגיה קינטית. אנרגיה קינטית בסוף המסלול ואנרגיה קינטית בתחילת המסלול. עכשיו, כשאני אומר סוף המסלול, זה כמובן משהו שהוא לא הכרחי. כל נקודה במסלול, אני יכול לקרוא לה סוף המסלול מבחינתי. כן, כל נקודה במסלול אני יכול להתייחס אליה כסוף המסלול ולשכוח ממה שקורה אחר כך. כן? אז לכן הרבה פעמים נוח לרשום במקום V final, פשוט לרשום פה V ב-X כלשהו, ואז פה באינטגרל, בגבול האינטגרציה יופיע בגבול העליון אותו X המתאים לאנרגיה, למהירות הזאת, למהירות V. כן? אז כל נקודה במסלול אני יכול לחשוב עליה כאילו היא סוף המסלול, ואז העבודה שכוח F עשה על הגוף מתחילת המסלול עד אותה נקודת X, כן, זה הפרש בין אנרגיה קינטית ב-X לאנרגיה קינטית בתחילת המסלול. מה המשמעות של אנרגיה קינטית? טוב, זה קונספט שהוא מאוד לא אינטואיטיבי. אנרגיה היא קונספט מאוד לא אינטואיטיבי, וצריך להתרגל לזה שבפיזיקה מופיעים קונספטים שהם לא אינטואיטיביים. כן, אני חושב שהקונספט האינטואיטיבי האחרון שיש כשלומדים פיזיקה זה הכוח. ברגע שעוברים הלאה, הדברים הופכים להיות פחות אינטואיטיביים. אבל המשמעות של מושג האנרגיה הקינטית בעצם ניתנת על ידי משפט עבודה אנרגיה עצמו. כן, אם יש לנו גוף מסוים ויש לו מהירות מסוימת ומסה מסוימת, וכוח כלשהו פעל עליו, יכול להיות האיץ אותו, כן, אז אחר כך יש לו קצת יותר מהירות. וזה אומר שהגוף הזה, קצת יותר מהירות, בסופו של דבר יותר, זה נקרא יותר אנרגיה קינטית. והגוף המהיר הזה, כתוצאה מהפעלת כוח חיובי עליו, כן, הגוף הזה שהואץ בצורה כזאת, אז עכשיו הוא בעצמו יכול להתנגש באיזשהו גוף אחר, או לעשות עבודה בדרך אחרת על איזשהו גוף שלישי, וכמות העבודה שהוא יוכל לעשות תלויה בחזרה בכמה אנרגיה קינטית יש לו, כמה מהירות ומסה יש לו לפני שהוא פוגש את גוף ג' הזה. כן? אז גוף א' מפעיל כוח על גוף ב', גוף ב' כתוצאה מזה צובר אנרגיה קינטית,
ואחר כך הוא פוגע בגוף ג' ויכול להפעיל עליו כוח לפי כמות האנרגיה הקינטית שהייתה לגוף ב' לפני הפגישה עם גוף ג'. אוקיי? אז זה פחות או יותר האינטואיציה שיש בעניין הזה. אני רוצה להזכיר מה שאמרתי כבר יותר מפעם אחת בהרצאה הקודמת. במשפט עבודה אנרגיה אין בו שום פיזיקה חדשה. זאת אומרת, הוא פשוט תוצאה מתמטית של חוק השני של ניוטון. אז כל מקום שחוק השני של ניוטון עובד, יעבוד גם משפט עבודה אנרגיה. הוא לא מוגבל לאיזשהו סוג של כוחות או כן, לאיזשהו מקרה מסוים, חוץ מזה שכרגע הוא חד-ממדי, ואנחנו נפתח אותו בהמשך ההרצאה עבור המקרה התלת-ממדי. התוכנית להיום היא כדלהלן, אנחנו נתחיל ממשפט עבודה אנרגיה במקרה החד-ממדי, נפתור שתי שאלות, נראה שתי דוגמאות, איך אנחנו משתמשים במשפט עבודה אנרגיה כדי לבחון את התנועה של גופים, כן, בבעיות מכניקה. בהמשך אני אכליל את משפט עבודה אנרגיה לתלת מימד, וזה ידרוש מאיתנו פיתוח כלים מתמטיים שעוד אין לנו, אז אני חושב שאת סוף ההרצאה כולו אני אשקיע בכלים המתמטיים האלה שיהיו חסרים לנו כשנגיע לתלת מימד עם המשפט הזה. אוקיי, אז זו התוכנית. לפני שאני מתחיל עם התוכנית, רק עוד השלמה אחת בעניין האנרגיה, אנרגיה ועבודה. כמובן היחידות של עבודה ושל אנרגיה זה אותן יחידות, אחרת השוויון בין אנרגיה לעבודה לא יכול להתקיים. היחידות של אנרגיה, אנחנו יכולים לראות, כן, מאגף ימין הכי קל לראות את זה, זה יחידות של כוח כפול מרחק, ניוטון כפול מטר, כן? אבל בגלל שאנרגיה זה גודל כל כך שימושי, אז קראו לזה שם חדש, קראו לזה אחד ניוטון כפול מטר, נקרא אחד ג'אול. כן, וכדי לקבל קצת, כדי לסבר את האוזן כמה זה אחד ג'אול, אז תחשבו על זה שאתם מרימים קילוגרם, מסה של קילוגרם, כן, על פני הקרקע, מגובה 0 לגובה מטר, כן, אז העבודה שנעשית, העבודה המכנית שאתם עושים על המסה הזאת של קילוגרם היא 10 ג'אול. 9.8 ג'אול, כן? כי הכוח שאתם פועלים נגדו זה MG, בשביל קילוגרם זה כ-10 ניוטונים, כן? ואם אתם מרימים, מפעילים כוח של 10 ניוטונים, מרימים מסה לגובה של מטר, אז זה 10 כפול 1, זה 10 ג'אול, כן? אז ברור שג'אול, בקנה מידה שלנו כבן אדם, כן? ג'אול זה איזושהי עבודה לא מאוד גדולה, שקל לבצע אותה. אוקיי? עכשיו יש יחידות אחרות של אנרגיה שאנחנו לא נשתמש בהן בקורס הזה, אבל כדאי להכיר אותן גם בשביל קורסים אחרים וגם בשביל הידע הכללי, כן? יחידה שהרבה פעמים משתמשים בה, אני חושב יותר בכימיה, זה ארג, וההגדרה שלה היא מוגדרת כ-10 בחזקת מינוס 7 ג'אול. כן, אז זו יחידה שהיא הרבה יותר קטנה, הרבה יותר קטנה, כן, פי 10 מיליון יותר קטנה מג'אול, אוקיי? יש עוד יחידה שנקראת אלקטרון וולט, אבל אני לא הולך לדבר עליה בכלל, היא גם כן הרבה יותר קטנה, עוד הרבה יותר קטנה. יש יחידה שנקראת קלוריה. קלוריה, כפי שהיא הוגדרה במקור, זה העבודה הנדרשת כדי לחמם גרם של מים במעלה אחת, במעלה אחת, אוקיי? אז זה נקרא קלוריה, והקשר בין קלוריה לג'אול זה שקלוריה שווה ל-4.3 ג'אול בערך, כן? אז זה יחידת קלוריה. הרבה פעמים הם נפגשים בקלוריות בהקשרים של תזונה,
המקור של זה זה שבעצם הגוף מפיק אנרגיה מהאוכל, ואז רוצים לדעת כמה אנרגיה הוא מפיק ממאכל מסוים, כדי שלא, כן, כדי שהאנרגיה הזאת בסופו של דבר לא תזיק לבריאות. אז הקלוריות שתזונאים משתמשים בהן זה קלוריות שנקראות קלוריות גדולות, בדרך כלל משתדלים לכתוב את זה עם C גדולה, כן, אבל לפעמים כותבים את זה גם עם C קטנה ושוכחים, זאת אומרת, זה מאוד מבלבל, כן, הקלוריה הגדולה שווה ל-1,000 קלוריות קטנות, כן, נו, כי אם ימדדו את האוכל, את האנרגיה של האוכל בקלוריות קטנות, אז זה פשוט יהיה מספרים מאוד מאוד גדולים, אז לכן התזונאים מעדיפים לקרוא קלוריה למשהו שאנחנו קוראים לו 1,000 קלוריות. כן? לפעמים גם כותבים את זה כ-1 קילו קלוריות, כן? שזה קלוריה אחת גדולה שווה לקילו, של, כאילו ל-1,000 קלוריות קטנות. כן, אז זה בעצם האנרגיה האוכל נשרף, כן, אז יש איזושהי ריאורגניזציה של קשרים בין אטומים, וכתוצאה מהריאורגניזציה הזאת האנרגיה, מופקת אנרגיה, כן, זה כמו קפיצים שמשתחררים, וזהו, אז זה מודד את כמות האנרגיה שמשתחררת בצורה כזאת, כן, באוכל. אני חושב שזה מה שרציתי להגיד. מי ש... עוד יחידה אחת שכמעט לא משתמשים בה בארץ, זה BTU. BTU זה British Thermal Unit, וזה שווה ל-1,055 בערך ג'אולים. זה יחידה בריטית. אוקיי, אז אני לא אשתמש בשום יחידה מהיחידות האלה בקורס, רק בג'אולים. כן, לא ננסה לבלבל את עצמנו יותר מה שאנחנו מבולבלים בלי זה. טוב, אז זה בעניין היחידות. בקורסים אחרים אני מניח שיצא לכם, לא חושב שכל כך יצא לכם להיפגש בקלוריות, אבל ב... בארג אולי, באלקטרון וולט בוודאי. אבל נשאיר את זה לקורס חשמל, את ההגדרה של היחידה הזאת. אוקיי, טוב, מה שאני רוצה להתחיל ממנו זה בעצם לתת שתי דוגמאות פשוטות לשימוש במשפט עבודה אנרגיה בחד מימד. הבעיה הראשונה היא לגמרי פשוטה, ואתם יודעים את התשובה שלה בלי משפט עבודה אנרגיה, אבל זה תמיד טוב לנסות דברים חדשים על משהו פשוט, ואז, כן, ואז ללכת לדברים יותר מתקדמים. יש לנו מסה, איזושהי מסה, M, שנזרקה במהירות V initial כלפי מעלה, בנוכחות כוח כבידה של כדור הארץ, שזה מינוס mg y כובע, ו-y אצלי מצביע למעלה. אוקיי? אולי צריך לקרוא לזה z? נקרא לזה z. זהו. אז מה שמשפט עבודה אנרגיה אומר, עוד לא ניסחתי את הבעיה עצמה, אבל פשוט תחשבו כרגע על גוף בעל מסה m, שהואף במהירות v initial כלפי מעלה, והוא כל הזמן נתון לפעולה של כוח mg, כלפי מטה. אז מה משפט עבודה אנרגיה אומר לנו בעבור הגוף הזה? טוב, הוא אומר לנו שאני מעביר אגפים, כן? שהאנרגיה הקינטית שלו בגובה Z כלשהו, כן? אני בכוונה מכניס פה את הסוגריים, את התלות של V ב-Z, כן? שהייתה, פה זה היה X, פה אצלי זה Z, אבל מה שחשוב לי זה ש-V תלוי כמובן בגובה, כן, אז זה שווה לחצי MV initial בריבוע, כן, שזאת האנרגיה הקינטית, בתחילת המסלול, בתחילת התנועה, כן, פלוס, אז אין לי פה פלוס, יש לי מינוס בגלל ש-MG הוא בכיוון Z השלילי, כן, אז יש לי פה מינוס MG
DZ מ-Z initial ל-Z כלשהו. הפיינל, כן, אז אני קורא לו פשוט Z. כן? אז בצורה כזאת אנחנו מיד יכולים לבצע את האינטגרל ולדעת את המהירות של הגוף בכל גובה שהוא. כן, אז האינטגרל הזה הוא טריוויאלי, mg dz זה פשוט, כן, mg כפול הפרש הגבהים, אז יש לנו כאן חצי mv initial בריבוע מינוס mg z final פחות z initial, כאשר הצבתי את הגבולות, אין לי פה final, z פחות z initial, שאלה הגבולות של האינטגרל. אוקיי? עוד פעם, האינטגרל נותן לי mgz, אני מציב גבול עליון, גבול תחתון, אז זה נותן לי mgz פחות z initial. ויש לי פה מינוס בכל. אוקיי? אז כן, אז בעצם בזה סיימנו, בזה מצאנו את מהירות הגוף בכל גובה שהוא. אולי טוב, קודם כל, נראה משהו ספציפי מתוך התוצאה הזאת. אנחנו יכולים מהתוצאה הזאת לקבל את הגובה שבו הגוף עוצר, כן? אם זורקים למעלה איזשהו גוף, אז הוא מגיע לשיא הגובה, בשיא הגובה הוא עוצר לרגע, כן? אז המהירות שלו בשיא הגובה מתאפסת, וזה אומר שאם אני מסתכל על Z של שיא הגובה, כן, אז אגף שמאל מתאפס, ועבור Z-max אני מקבל פשוט שחצי, או נעביר את האגף, נעביר אגפים, mg Z-max פחות Z-initial שווה לחצי mv-initial בריבוע. כן, עוד פעם, אם אני מדבר על מצב בשיא הגובה, בשיא הגובה המהירות, בשיא הגובה המהירות מתאפסת, ולכן אגף שמאל מתאפס, ובצורה כזאת אני יכול למצוא למשל את הגובה שאליו הגוף יגיע. כן? אני בטוח שאתם יודעים למצוא את זה בדרך אחרת, אבל מה שאנחנו מקבלים כאן, ש-Z-max, שווה ל... M מצטמצם אגב, זה סתם נחמד, כן, כשבעיה עם גרביטציה בלבד, אז המסה חייבת להיעלם ממנה. ואנחנו מגלים שהשיא הגובה שמגיעים אליו זה Z initial ועוד... אחד חלקי, נו, V initial בריבוע חלקי פעמיים G. כן? ככל שמתחילים מגובה רב יותר, מגיעים לגובה רב יותר, כן, הפרש הגבהים תלוי במהירות ההתחלתית בריבוע ופרופורציוני הפוך לתאוצת הנפילה החופשית. כן, אז הייתי יכול לקחת את זה initial להיות 0, ואז הביטוי היה עוד יותר פשוט. טוב, אז זה מדגים לנו שבעצם, כן, אנחנו בלי להשתמש ב-F שווה ל-MA, בלי בכלל לדבר על התלות בזמן. הזמן לא הופיע פה, בשום שלב הזמן לא הופיע פה, הופיע פה רק המסלול. באיזה זמן הייתי בכל נקודה במסלול, לא שאלנו. כן, אבל כן, ברגע שוויתרתי על כל הידע, על התלות בזמן, אז מצאתי פה איזושהי תוצאה בקלות רבה בסך הכל. כן? אז אז זה מה שרציתי להראות כאן. תשימו לב, כן, המשוואה הזאת היא נותנת, כאילו אני יכול למצוא בעזרתה מהירויות בכל מיני מקומות, ובעיקרון יכול להיות מצב שלאותם המקומות אני מאיזושהי סיבה לא יכול להגיע. אני לא יודע מה. אתם בקלות יכולים למצוא פה את המהירות של הגוף 100 מטר מתחת לקרקע, כן? אבל זה לא אומר שהמשוואה הזאת
לא אומר שבפועל אפשר להגיע לשם. אפילו אם יש איזשהו חלל בעומק 100 מטר מתחתנו, כן, לא ברור, זאת אומרת, המסה שאני זורק לא תגיע לשם לעולם. כן? אז זה חלק מהעובדה שאנחנו מבטרים על התלות המפורשת בזמן. כן, זה חלק מה, כלומר, התסמינים שנובעים מזה. אנחנו נדבר הרבה יותר על זה אחר כך, אוקיי? אז אם אין שאלות על הבעיה הפשוטה הזאת, אני אציג בעיה הרבה יותר מסובכת שבהחלט הייתם מרגישים את זה מאתגר לפתור אותה דרך משוואה דיפרנציאלית, ואני אראה איך גם אותה ניתן לפתור בקלות רבה על ידי משפט עבודה אנרגיה. אוקיי? אם יש שאלות, אז תשאלו עכשיו. טוב, אז הבעיה השנייה שאני הולך לדבר עליה היא בעיה של מסה על קפיץ. כן, יש לי פה איזשהו קיר, לקיר הזה מחובר קפיץ, ומסה M שנעה על שולחן חסר חיכוך. קבוע הקפיץ הוא K, האורך הרפוי של הקפיץ, האורך הרפוי של הקפיץ הוא ניתן להזנחה. אוקיי, מקרה יחסית פשוט. או ש, סליחה, לא, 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 לא. האורך הרפוי של הקפיץ הוא איזשהו L שהוא כרגע לא חשוב. מה שאני עושה, אני בוחר את ראשית הצירים באופן כזה, שראשית הצירים נמצאת במקום שבו המסה נמצאת כשהקפיץ רפוי. לא, זה מה שרציתי להגיד, סליחה. אז עוד פעם, כן, יש לי קפיץ בעל קבוע קפיץ K, ובעל איזשהו אורך רפוי, אני לא יודע בדיוק מה האורך הרפוי, אבל לפני שהתחלתי את הניסוי, שמתי את ראשית הצירים במקום שבו המסה נמצאת כשהקפיץ רפוי. אוקיי? אז האפס של ציר ה-X מתאים למצב של קפיץ רפוי. אוקיי. אם לא הייתי עושה את זה, הייתי יכול להעביר קורדינטות אחר כך, אבל לא רוצה להסתבך עם יותר קבועים ממה שיש לי ממעלה. אוקיי? טוב, אז מה שמעניין אותי זה בעצם המהירות של הקפיץ במיקומים שונים לאורך המסלול, במהלך התנועה שלו. כן? במתיחויות שונות של הקפיץ, מה תהיה המהירות של המסה? בהינתן איזושהי תנאי התחלה שעוד לא הגדרתי. מה אתם עושים עם F שווה ל-MA? כן, אם אתם מנסים לפתור את זה עם F שווה ל-MA, צריך לכתוב משוואה דיפרנציאלית, כן? כאשר הכוח שיהיה פה זה כוח הוק, הכוח שווה למינוס KX, כאשר X נמדד יחסית למצב של שיווי, יחסית לאפס של ציר ה-X כפי שהקדמתי אותו, כלומר יחסית למצב שיווי משקל או קפיץ רפוי. ואם הייתם עושים משוואה דיפרנציאלית כאן, אז כן, יש לכם משוואה דיפרנציאלית שמקשרת בין מינוס KX שזה הכוח לבין הנגזרת השנייה של ה-X שזה התאוצה, כן? אתם יודעים לעשות את זה, לנחש אחר כך פתרונות, קוסינוסים וסינוסים, להציב תנאי ההתחלה, לא בלתי אפשרי, אבל לוקח כמה דקות לעשות את זה. כן? לעומת זאת, בעזרת משפט עבודה אנרגיה, אני יכול לעשות את זה הרבה יותר בקלות. תשימו לב, אני רושם שחצי mv בריבוע במיקום ב-x כלשהו, v של x, כן? זה v בריבוע של x, פחות חצי mv initial בריבוע שווה לאינטגרל מ-x initial עד x final של מינוס kx dx, פותרים את האינטגרל, זה נותן לי, מה האינטגרל נותן לי? חצי k x בריבוע בגבולות מ-x initial עד x, עד x כלשהו, שזה חצי k x בריבוע פחות x initial בריבוע.
איבדתי פה מינוס. אוקיי? בסדר? אז חצי x initial בריבוע פחות חצי kx בריבוע. עכשיו, בזה בעצם סיימתי את הבעיה, אם יש איזשהם תנאי התחלה, נניח שתנאי ההתחלה הם שמתחתי את הקפיץ למיקום x, x, איך נקרא לזה, ל-x0 כלשהו, כן? מתחתי בהתחלה עד x0, כן? ואז שחררתי את זה ממנוחה. דוגמה לתנאי ההתחלה, אולי שחררתי את זה לא ממנוחה, זה לא משנה, זה רק משנה את, את ה-v הזה, מה אני מציב בפנים. נניח שמתחתי את זה ל-x0 ושחררתי את זה מיד אחר כך, ממצב מנוחה מתוח. כן? אז זהו, אני מיד יכול לרשום ש-v בריבוע בכל x שהוא שווה אני אכתוב את זה עוד שורה אחת, חצי mv בריבוע ב-x, כן? אז בשביל זה, אם שחררתי את זה ממנוחה, אז v initial שווה ל-0, כן? ומה שיש לי כאן זה חצי k, חצי k, x initial קראנו לו x0 בריבוע, כן? מינוס x בריבוע. כן? אז מיד אני רואה שהמהירות, המהירות תהיה k חלקי m x0 בריבוע פחות x בריבוע שורש. זהו, סיימנו את הפתרון. כן? אז על ידי זה שוויתרנו כאן על המידע באיזה זמן הגוף מגיע לכל מקום, באיזה זמן יש לו כל מהירות ומהירות, בגלל שוויתרנו על המידע הזה, אז הצלחנו לפתור את הבעיה הזאת במהירות גדולה מאוד. בתנאי שלא מעניין אותנו באמת מתי זה קרה. מה חשוב לנו שהמהירות הייתה במתיחות מסוימת של הקפיץ, ב-X מסוים המהירות הייתה כזאת וכזאת, כן, אבל מתי זה קרה לא מעניין. אם מעניין אותנו מתי זה קרה, טוב, אם מעניין אותנו מתי זה קרה, אז אנחנו עדיין לא חייבים לפתור את המשוואה הדיפרנציאלית וללכת דרך חוק השני של ניוטון במפורש. אנחנו עדיין יכולים להתקדם מפה. אבל זה כבר לא, זה כבר יוצא קצת ארוך יותר, כן? אז אם בכל זאת מעניין אותנו מתי הגוף מגיע לכל נקודה ונקודה, אז אין לנו ברירה אלא לעשות אינטגרציה למשוואה הזאת. אוקיי, איך אני עושה אינטגרציה למשוואה הזאת? אולי זה השלב להעלות את הלוח. זה לא להעמיס עליו. אוקיי, אז אם אנחנו רוצים, אם אנחנו עכשיו רוצים לברר את התלות בזמן, אין בעיה. אני יכול להציג את v בתור dx ל-dt, והוא שווה למשהו, אוקיי? ועכשיו אני יכול להעביר אגפים, כן? אז אני יכול לרשום dx באגף שמאל יופיע לי dx חלקי שורש של x0 בריבוע פחות x בריבוע, ובאגף ימין יופיע לי שורש k חלקי m dt. כן? אז זה אומר לנו שכאשר הזמן משתנה במעט, כן? אז בהתאם משתנה ה-x. ועל ידי על ידי סכימה של כל תוספות ל-E, כל התוספות ל-X כתוצאה מגידול הזמן, מזמן התחלתי לזמן סופי, אנחנו יכולים בעצם לקבל את התלות המלאה של X בזמן.
כן? אז אני עושה פה סימן אינטגרל, ואני הולך מזמן התחלתי, נקרא לו 0, עד זמן t כלשהו, ואני הולך ממיקום התחלתי שאמרנו שהוא x0, עד מיקום x בזמן כלשהו. אוקיי? אגף שמאל הוא טריוויאלי, אגף שמאל פשוט נותן לי שורש k, שורש k חלקי m כפול הזמן. מה נותן לי אגף, זה אגף ימין, כן? מה נותן לי אגף שמאל? מי יודע, מי מכיר את האינטגרל הזה? יש פה קבוע פחות x בריבוע בתוך שורש. ארקסינוס. מי שלא יודע, מי שלא זוכר את האינטגרל הזה בעל פה ואיבד את דף הנוסחה, את ספר האינטגרלים, כן, ודף הנוסחאות, יכול לעשות את האינטגרל הזה על ידי הצבה טריגונומטרית, כן? אתם יודעים שאם יש לכם משולש ישר זווית, משולש ישר זווית עם זווית תטא כלשהי, עם זווית תטא, כן? ונניח שהצלע הזאת היא x, האורך שלה זה x0, כן? אז הצלע ממול או הצלע הזאת, איך שאתם רוצים, אתם יכולים לבחור אותה להיות x0 בריבוע פחות x, סליחה, לא עשיתי את זה בסדר הנכון, התכוונתי, כשיש לכם משולש, נתחיל את זה אחרת, יש לכם משולש ישר זווית שהצלע הארוכה, היתר שלו זה x0, ולצורך העניין הצלע הזו היא x, כן? אז הצלע ממול תהיה לפי פיתגורס x0 בריבוע פחות x בריבוע, כן? ואז אתם יכולים לרשום, לקרוא לזווית הזאת תטא, ובמקום לרשום את השורש הזה, אתם יכולים לרשום פשוט x0 סינוס תטא, כן? או לחילופין היה ניתן לבחור שהצלע הזאת תהיה x, ואז הצלע הזאת תהיה השורש, ואז זה יהיה x0 קוסינוס תטא. שתי הצוות ייתנו בסוף את אותו הדבר, כן? וברגע שאנחנו מזהים את השורש שבמחנה כ-x0 סינוס תטא, אנחנו, ואת x אנחנו יכולים לזהות מפה בתור x0 קוסינוס תטא, dx מזוהה כ-x0 סינוס תטא d תטא בסימן מינוס, כן? אז מיד מציבים את d תטא במקום dx ואת x0 סינוס תטא במקום השורש, אז רואים שסינוס עם סינוס מצטמצם, האינטגרל נהיה טריוויאלי, וכן, מקבלים את הארקסינוס כצפוי. אם מקבלים במקום ארקסינוס, ארקוסינוס, זה לא משנה, כי אז יוצא הגבולות זזים בהתאם, ואז זה יוצא עדיין אותו דבר, כן? אז אני לא הולך, טוב, בעצם כבר עשיתי הכל, אבל הרעיון הוא שזה ארקסינוס, ארקסינוס של x חלקי x0, כן, בגבולות בין x0 ל-x. אוקיי, אני מצטער שאני מוחק את זה, אבל לא חושב שצריך את זה, כי זה גם בכל אופן הייתה רק הערת אגב. הארק סינוס בגבול העליון שלו ייתן לנו, פשוט זה יישאר ארק סינוס x חלקי x0, בגבול התחתון, בגבול התחתון יש לנו x0 במונה, x0 במחנה. מה זה ארקסינוס של 1? מתי סינוס נותן 1? בפאי חלקי 2, בזווית 90 מעלות, שזה פאי חלקי 2 רדיאן. כן? אז ארקסינוס של 1 זה פאי חלקי 2. ויש לנו פה שורש k חלקי m. הזמן, אז זה אולי באמת היה יותר טוב לנחש פה ארקוסינוס, כי אז לא היה יוצא
פאי חלקי 2, הגבול השני היה מצטמצם. לא משנה. אז כן, אם... בכל אופן, כשאני מעביר אגף, אז אני רואה שארק סינוס, אני כותב ארק סינוס, פשוט סינוס במינוס 1. המינוס 1 זה לא באמת חזקה, זה אומר פעולה הפוכה לסינוס. x חלקי x0 שווה לשורש k חלקי m t פלוס פאי חלקי 2, ואז אני לוקח סינוס משני האגפים, מקבל x שווה x0 סינוס של שורש k חלקי m t ועוד פאי חלקי 2, שזה אותו דבר כמו קוסינוס. אוקיי, בזה סיימתי את הפתרון. יש לנו כאן x כפונקציה של הזמן, אני אכתוב במפורש x של t. כן, יש לנו x כפונקציה של הזמן, אז בעצם הסתדרנו פה בלי לעשות משוואה דיפרנציאלית, כן? אבל זה בדיוק מה שזה, זאת אומרת, עדיין היינו צריכים להעביר אגפים ולעשות אינטגרציה, אז זה לא... ברגע, זאת אומרת, כשצריך באמת את התלות בזמן, אז הרבה פעמים זה לא חוסך בעצם המשפט עבודה אנרגיה, אבל לפעמים באמת לא חשובה לנו כל כך התלות בזמן, ואז משפט עבודה אנרגיה יכול לקצר את החישוב, את התהליך בהרבה. זהו, אז אם אני יודע את x, אני יודע, אני יכול, אם אני רוצה לדעת את המהירות בזמנים השונים, אז זה פשוט קינמטיקה רגילה, אני גוזר את הביטוי, תאוצה, תשימו לב, מסה על קפיץ, זה אומר שיש פה תאוצה של תאוצה של תאוצה, כן? באופן כללי, אף אחת מהנגזרות, גם הנגזרת האנית, היא לא מתאפסת חוץ מזמנים מסוימים, כן? יש פה איזו תנועה שהתאוצה לא קבועה, תאוצה של תאוצה לא קבועה וכן הלאה, בשלב הזה אני מקווה שזה לא... אמור להפתיע אתכם. טוב, אז זה בעצם מה שרציתי להראות על שימוש במשפט עבודה אנרגיה במקרה החד-ממדי. ומכאן אנחנו נלך למשפט עבודה אנרגיה בתלת-ממד. אבל לפני זה אני אצטרך למחוק את הלוח ו... וזה הזמן שאתם יכולים לשאול שאלות, אם יש שאלות, זה הזמן. אוקיי, אז עכשיו אני מגיע למשפט עבודה אנרגיה בתלת מימד, מפתח את זה, את אותו דבר בתלת מימד. בתלת מימד כוח יכול לעשות כמה דברים שונים. אנחנו ראינו בחד מימד, הכוח משנה את גודל המהירות, אוקיי? בתלת מימד, כוחות יכולים לשנות את גודל המהירות, אבל יכולים גם לשנות את הכיוון של המהירות. אתם זוכרים, דיברנו על זה לא פעם אחת, שיש לנו כוח שהוא מקביל למהירות, אז הוא משנה את הגודל שלה בלבד, לא את כיוונה. כשיש לנו כוח שהוא מאונח למהירות, כמו כוח צנטריפיטלי, כמו כוח נורמל באיזושהי החלקה. הכוחות האלה הם, או כוח לורנץ מי שמכיר, הכוחות האלה לא משנים את גודל המהירות, רק את כיוון המהירות.
אוקיי? אז יש הבדל במה שלא היה לנו בחד ממד, יש הבדל בין כוחות שמשנים את גודל המהירות לכוחות שמשנים את כיוון המהירות בלבד. וכמובן, כוחות שהן באיזושהי זווית כללית לכיוון התנועה, אז הם יכולים לשנות גם את הכיוון, והם ישנו גם את הכיוון וגם את הגודל של וקטור המהירות. בהסתמך על האינטואיציה שלנו של המקרה החד-ממדי, אנחנו ננסה להתמקד בשינוי שהכוחות גורמים לגודל המהירות בלבד. כן? בעצם, זאת אומרת, לעשות משהו דומה למה שיש לנו בחד מימד. טוב, אז אנחנו בואו ננסה לכמת בכף, לכמת בכמה מהירות משתנה, גודל, סליחה, בכמה גודל המהירות משתנה, בהינתן כוח F שפועל על גוף כלשהו. בשביל לכמת את זה בצורה נוחה, אנחנו נדבר על השינוי של V בריבוע, כן, של המהירות בריבוע. למה אני מסתכל על השינוי של המהירות בריבוע? כי מהירות בריבוע זה בוודאי משהו שהוא מייצג את הגודל של המהירות ולא את הכיוון שלה. כן? מהירות בריבוע זה V דוט V. מכפלה סקלרית בין V לעצמו, היא לא תלויה בכיוון המהירות. היא, כן, הנגזרת הזאת רגישה רק לשינויי אורך הוקטור. אוקיי. אני ארשום את זה אכן כ-D ל-DT של V דוט V. ויש לי כאן נגזרת מכפלה, איך עושים נגזרת מכפלה? זה V כפול V דוט, פלוס V דוט כפול V. אבל אתם יודעים, זה, כן, ה-V דוט כפול V ו-V כפול V דוט, המכפלה הסקלרית הקומוטטיבית. אז A דוט B שווה B דוט A, אז אני פשוט רושם שזה שווה לפעמיים V כפול מכפלה סקלרית V דוט. אבל מה זה V דוט? זה משהו שאנחנו מכירים. V דוט זה כבר לא, את הנגזרת של V בריבוע אנחנו לא הכרנו, אבל V דוט זה נגזרת הוקטור הרגילה, המוכרת. מה זה נגזרת של מינוס? זה התאוצה. כן? אז אני יכול לרשום את זה בתור שני, ברשותכם אני רק אחליף את סדר האיברים פה, זה לא משנה כלום, זה רק יותר נוח בהמשך, כן? אז V דוט כפול V, אז במקום V דוט אני יכול לכתוב שני A כפול V, או אני יכול לרשום ה-A לפי, התאוצה לפי חוקי ניוטון שווה ל-F חלקי M, כן? אז אני יכול לרשום את זה בתור שני F חלקי M, שני F חלקי M כפול V. אולי יותר נוח לרשום את זה שתיים חלקי M, F דוט V. אוקיי? אז אם יש לי גוף שנע בין איזשהם שתי נקודות קרובות, כן, שתי נקודות סמוכות, כן, על איזשהו מרווח קטן, ולקח לו זמן דלתא T לעבור את המרווח הזה, אוקיי? אז בכמה השתנה, והיה פה איזשהו כוח F חיצוני שהופעל על הגוף הזה, כן, על ידי על ידי איזשהו גוף אחר, כן? F תמיד מופעל על ידי איזשהו גוף אחר, אוקיי? אז עוד פעם, יש לי גוף בעל מסה M שזז מפה לפה על איזשהו מרחק מאוד מאוד קטן, אינפיניצימלית קטן, תחת השפעה של כוח F, ואני שואל אתכם בכמה השתנה ריבוע מהירותו, כן? אז אנחנו מיד רואים בכמה השתנה ריבוע מהירותו. d v בריבוע, כן, השינוי של v בריבוע, שווה, אני מעביר dt לאגף השני, שווה ל-2 חלקי m f dot v dt.
כן? אם הגוף בעל מסה M זז בין שתי נקודות סמוכות מאוד, וסמוכות מספיק כדי שהכוח יהיה אחיד בכל הזמן במרווח הזה, כן? אז הוא נע בין שתי נקודות, לקח לו זמן דלתה T לעבור, או DT לעבור מנקודה לנקודה, אז בכמה השתנה ריבוע מהירותו? תשובה בשתיים חלקי המסה, כפול מכפלה סקלרית בין F ל-V, כפול מרווח הזמנים דלתה T או DT. בסדר? אבל תשימו לב, אולי עוד שנייה אחת, עוד משהו. מה? V באיזה רגע? סליחה? לא, אז זה ה-V, זה לא משנה, כן? אם אני אכלול פה את ה-V פלוס דלתה V או V מינוס דלתה V, התיקון הנוסף יהיה ריבועי בדלתה, כן? ואז הוא זניח. אז זה ה-V הממוצע, אם תרצה, בין שני הרגעים האינפיניצימלית סמוכים האלה, כן? אוקיי, אז, אבל, כן, מהו VDT? VDT זה, מהו VDT? זה המרחק שהגוף עבר. זאת אומרת, זה בעצם המרחק הזה, דלתא X, הוא שווה ל-V דלתא T, על דלתא ממש קטנה. כן? שוב פעם, כשאני מזניח, כמו ש... מה שמך? גל, כמו שגל שאל בצדק, גיא, סליחה, כמו שגיא שאל בצדק, כן? כשאני רושם את זה, אני מזניח את שינויי המהירות לאורך המקטע האינפיניצימלי, לאורך המרווח הזמנים האינפיניצימלי הזה, דלתא T, או DT, אז אם המהירות היא בערך קבועה באגף ימין, אז אני יכול לזהות את VDT בתור אורך המקטע עצמו DX. אז מה אני יכול לרשום כאן? אני יכול לרשום את זה בתור 2 חלקי M, F דוט, אני לא אקרא לזה DX, אני אקרא לזה דלתא R, DR, כן, כי זה תלת ממדי באופן כללי. אוקיי? אז יש לנו כאן קשר בין שינוי, בין השינוי של ריבוע המהירות לבין הכוח שפעל ואורך המקטע שלאורכו פעל הכוח. תשימו לב, כאשר F מקביל למקטע, אם יש לנו F, אם הכוח שמופעל על הגוף הוא לאורך המקטע שהגוף נע לאורכו, אז מקבלים פה איזושהי תרומה, איזשהו שינוי לריבוע מהירות. אם הכוח לעומת זאת הוא מאונח למקטע, במצב כזה F dot DR שווה ל-0, וריבוע המהירות לא משתנה, אורך וקטור המהירות לא משתנה, כצפוי. אוקיי? אז כוחות שפועלים לאורך המסלול, הם ישנו את גודל המהירות, כוחות שפועלים במונח למסלול, הם כמו נורמל, כמו כל כוחות האילוץ הגיאומטרי, כמו כוחות לא יודע, המסילה מפעילה על קרונית שנעה עליה בכיוון, זאת אומרת, בכל הכיוונים. כן, הכוחות האלה הם לא, חוץ מכוח חיכוך, כי הוא במשיק למסילה, והוא דווקא כן ישפיע. אבל כל הכוחות המאונחים למסלול, כן, אז כמו האילוצים שמכתיבים לקרונית לאיזה כיוון לנוע, כן, וכן הלאה, אז הכוחות האלה לא משנים את ריבוע המהירות. טוב, אז אם זה נכון עבור מקטע אינפיניצימלי קטן, מה קורה שיש לי מסלול ארוך? כן, הגוף זה מסלול תלת-ממדי ארוך, שמתחיל באיזשהו R initial, נגמר באיזשהו R final, וקטור זה הכוונה שזה, יש לי פה איפשהו ראשית, וזה המיקום, R initial זה הוקטור שמצביע אל תחילת המסלול, R final זה הוקטור שמצביע לסוף המסלול, כן? אז מה סך שינוי ריבוע המהירות על מסלול ארוך? טוב, התשובה היא פשוטה. אם אנחנו יודעים כמה המהירות השתנתה במקטע הזה, כן?
ואנחנו יודעים כמה היא השתנתה במקטע הבא, ובמקטע הבא, ובמקטע הבא, צריך פשוט לסכום את כל השינויים האלה. מה קורה? אני פתאום מתחיל לצלצל. אוקיי, טוב, אז כן, אם אנחנו יודעים כמה אם אנחנו יודעים כמה ריבוע המהירות משתנה על כל מקטע ומקטע, צריך פשוט לסכום על כל המקטעים האלה, וזה ייתן לי את סך השינוי בריבוע המהירות. כן? אז טוב, אז בצד שמאל זה פשוט. בצד שמאל זה פשוט, זה בסך הכל מה שיהיה לנו זה D של V בריבוע, ממהירות התחלתית שהיא V אינישל, עד מהירות סופית, עד מיקום, ממיקום התחלתי שהוא R אינישל, עד מיקום סופי שזה איזשהו R פיינל או סתם R, אוקיי? עכשיו, לעומת זאת, כשאנחנו, כן, אז באגף שמאל זה פשוט, באגף ימין יש לנו אינטגרל 2 חלקי M, F דוט DR, כאשר בעצם האינטגרל הזה הוא לא אינטגרל רגיל, תשימו לב. האינטגרל הזה משמעותו היא שאנחנו הולכים לכל מקטע ומקטע, ובכל מקטע אנחנו שואלים לאיפה מצביע F הלוקלי, כן? ה-F, כשהגוף נמצא פה, אז ה-F עליו הוא לכאן, אוקיי? כשבמקטע הבא ה-F הוא לשם. אז בכל מקטע אנחנו כופלים את אורך המקטע ב-F, מכפלה סקלרית, כן? המקטע הזה זה DR כזה, המקטע הזה זה DR אחר, כן? בכל מקטע ומקטע אנחנו כופלים את F ב-DR הלוקלי, מכפילים ב-2 חלקי M, וסוכמים על כל המקטעים על המסלול המסובך שיש לי. זה נקרא אינטגרל על מסלול. זה לא אינטגרל רגיל, נקרא line אינטגרל, או לפעמים path אינטגרל, כן? וכדי לסמן שזה לא אינטגרל רגיל, הרבה פעמים, או curve אינטגרל, כן? הרבה פעמים מציירים C על האינטגרל, על סימן האינטגרציה, וה-C הזה אומר שמשמעות האינטגרל הזה זה שצריך ללכת על מסלול מסוים שהגוף הלך בו, לסכום את כל התרומות, כן? אחת-אחת באופן כזה. אני חושב שדי ברור איך לעשות את זה בעזרת מחשב, אם אתם יודעים, או נומרית, כן, פשוט לוקחים את המסלול, מחלקים אותו למקטעים מספיק קטנים, עושים את הסכימה הזאת, ואם זה, אחר כך מחלקים למקטעים פי 2 יותר קטנים, עושים את הסכימה שוב, אם ההבדל לא משמעותי אז מרוצים, אם ההבדל משמעותי אז מחלקים, ממשיכים לחלק את המקטעים עד שמרוצים. עד שזה מפסיק להיות תלוי חזק באורך המקטעים. עד שהתוצאה מפסיקה להיות תלויה חזק באורך המקטעים. אוקיי? Okay. אבל אנחנו נראה איך עושים את זה אנליטית במקומות שאפשר לעשות את זה אנליטית. אוקיי? אולי, אבל סליחה, אבל לא סיימתי עדיין את הפיתוח. אז יש לי, באגף ימין זה הפס אינטגרל המעצבן, באגף שמאל זה פשוט. מה נותן לי האינטגרל? מה זה אינטגרל dv בריבוע? נו, אולי קל יותר לראות את זה. אם נחשוב לרגע, נקרא באיזה אות לא השתמשנו בה. איקס גדול, או איקס גדול. האות איקס גדול זה משתנה חדש. המשתנה הזה, אני מגדיר אותו שהוא V בריבוע. כן, אני קורא ל-V בריבוע איקס גדול. בסדר? מותר לי לקרוא ל-V בריבוע איקס גדול. אז מה שכתוב פה בעצם זה פשוט DX גדול. אוקיי? DX גדול. אז מה זה, מה נותן האינטגרל DX גדול? מה? לא, זה אינטגרל dx. אינטגרל של אחד, זה x. אה? פשוט לכן x, לא? כן, כן, פשוט x, פשוט x. x גדול כמובן. כן? אז זה פשוט נותן לי, התוצאה של האינטגרציה זה פשוט x גדול.
בגבולות הרלוונטיים. אבל x גדול זה v בריבוע. אז זה אומר שהתוצאה של האינטגרל זה פשוט v בריבוע בגבולות בין r initial ל-r final. כן? וזה שווה לאגף ימין. אפשר שאלה? לא, עוד מעט. תודה. אני תמיד מרשה לך שאלה, אבל הפעם, תני לי עוד דקה, אני אגמור ואז תשאל. אוי, טוב, בסדר, זה רק הגבולות, כן? ה-V בריבוע זה תוצאת האינטגרציה, וצריך לשים גבולות. אוקיי? אז מה שאנחנו נקבל כאן, כתוצאה מהאינטגרל, אוקיי? אז V בריבוע, יש לי פה V בריבוע ב... אוי, איך ריבוע ירד למטה? V בריבוע... וואקשן. V בריבוע ב-R final, פחות v בריבוע ב-r initial, שווה ל-2 חלקי m בגבולות f dot dr. אוקיי? מה אמרתי? f dot dr בגבולות בין r initial ל-r final. אני לא אקרא לזה r final, אני פשוט אקרא לזה r. אני אמחוק את ה-F בכל מקום, כי כל מקום הוא יכול להיות פיינל, הסופי, כן, אם אנחנו מתעלמים ממה שקורה אחר כך. אם לא מעניין אותנו מה קורה אחר כך. טוב, אני מעביר אגפים, ומה שאני מקבל זה חצי M V בריבוע ב-R כלשהו. פחות חצי m v בריבוע בתחילת המסלול, או מה שאנחנו מחליטים עליו, שהוא מבחינתנו תחילת המסלול, ואז לא אכפת לנו מה היה קודם, כן? זה שווה לאינטגרל על מסלול, מתחילת המסלול r initial, עד המקום שמבחינתנו הוא סוף המסלול, f dot dr. טוב, אני מניח שבשלב הזה קל לראות את הקשר בין הביטוי שקיבלנו בתלת מימד לבין הביטוי החד-מימדי, כן? יש לנו אנרגיה קינטית בסוף המסלול פחות אנרגיה קינטית בתחילת, כן? מה שמופיע פה זה שינוי האנרגיה הקינטית. שינוי האנרגיה הקינטית שווה לעבודה שעשה הכוח. אז ההבדל היחיד בין חד-מימד לתלת מימד זה שפה מופיע אינטגרל על המסלול היחיד האפשרי באחד מימד, שזה פשוט קו, באחד מימד אין מסלולים מסובכים יותר, כן? אבל בתלת מימד יש לנו כאן f dot dr, אינטגרל לאורך מסלול שיכול להיות מסובך בתלת מימד, כן? אז בשלב הזה אני תכף אמחוק את הביטוי האחד מימדי ואנחנו נמשיך מכאן ואילך לדבר על הביטוי התלת-ממדי, כאשר הדבר הראשון שאני אקדיש לו תשומת לב זה הדבר הראשון שאני הולך להקדיש לו תשומת לב זה האינטגרל. בעצם נדבר קצת על הטכניקות של איך מבצעים את האינטגרל הזה, ה-path integral או ה-curve integral, איך אנחנו מבצעים את זה במקרים בהתחלה מאוד פשוטים ואחר כך במקרים קצת יותר מסובכים. בשלב הזה זה הזמן לשאלות. בבקשה, תשאלי. תודה. רציתי לשאול לגבי הפונקציה של הפונקציה של הפונקציה של הפונקציה של הפונקציה של כאילו תחום של R בתוך כאילו B, כי אנחנו עושים אינטגרל על B ולא הבנתי את העניין שהצבנו R, כאילו התחום של האינטגרל. אז זה בדיוק מה שעשינו בחד מימד. ה-V ב-R זה פשוט אומר המהירות, כשהגוף מגיע לנקודה זאת, לנקודה, כן, זאת, שנייה, יש לי פה ראשית צירים, כן, הנקודה הזאת, אני קורא לה R וקטור,
כן? או יכול להיות, זה הנקודה הסופית, לא משנה. נניח שהנקודה הזאת אני קורא לה R וקטור, אז V של R וקטור זה באיזה מהירות הגוף יהיה כשהוא יעבור בנקודה הזאת. זה כל המשמעות, כן? זה יקרה גם בזמן מסוים, או כן? אני יכול לדבר על V כפונקציה של מיקום, V כפונקציה של, לא יודע, של תאוצה אם תרצו, פחות רלוונטי בדרך כלל, אבל... V משתנה עם הזמן או עם המקום, תלוי איך את מסתכלת על זה. בכל נקודה במסלול יש מהירות אחרת, אז זה מה ש... אוקיי? תודה. אני אשמח גם לשאול. כן, רעות. כאילו לא לגמרי הבנתי למה זה V בריבוע, אם אפשר להסביר עוד פעם. לא הבנתי על איזה שלב את שואלת. למה את שואלת על המעבר הזה? לא, כאילו שואלתי ממש מההתחלה, למה זה V בריבוע וכאילו לא V? לא, אין שום, זה מראש אני אמרתי שמה שמעניין אותי זה השינויים של V בריבוע, ולא השינויים של V. למה זה עניין אותי מראש, למה החלטתי ללכת בדרך זו או אחרת, זאת שאלה שהיא לא, זאת אומרת, כן, זו שאלה היסטורית. למה מותר לי, נכון, מותר לי לשאול מהם השינויים של V בריבוע, כן? אז זה מה ששאלתי. למה שאלתי את זה? הייתה לי מוטיבציה מסוימת שהסברתי אותה. אני אמרתי ש-V בריבוע הוא משקף לי את השינויים של גודל המהירות, ולא כל כך את השינויים של כיוון, ולא את השינויים של כיוון המהירות, כן? ואני רציתי להתמקד בשינויי גודל המהירות. למה רציתי להתמקד דווקא בשינויי גודל המהירות? כי הייתה לי אינטואיציה מסוימת לזה על סמך חד מימד. אבל זה לא כל כך משנה, כרגע זה כבר היסטוריה. מה שחשוב, אני שאלתי אתכם, מה קורה עם V בריבוע? התחלנו לפתח, ו... גילינו ש-V בריבוע משתנה לפי הכלל הזה, שהוא משפט עבודה אנרגיה. כן? למה בחרתי באסטרטגיה הזאת כדי להגיע למשפט עבודה אנרגיה, זה כבר שאלה היסטורית כרגע, זה לא כך משנה. אוקיי? אוקיי, תודה. טוב, בסדר. אז מה שאני הולך לעשות... כרגע אני אתחיל מ... אני אמחוק קודם כל, כן, זה ודאי מיותר, אחד מימד. אני לא צריך אותו יותר. ואני חושב שגם את הפיתוח אולי הייתי מוחק, אבל בסדר, זה נשאיר עוד כמה דקות. טוב. בשביל לראות איך אנחנו מתמודדים בשביל להדגים איך אנחנו מתמודדים עם אינטגרל לאורך מסלול, אני רוצה להדגים את זה על סמך בעיה מסוימת, כן? בעיה מסוימת. יש לנו מערכת צירים. אוקיי, יש לנו מערכת צירים. יש לנו גוף שיצא מנקודה 0-0, כן, מראשית הצירים, הגיע לנקודה 1-0, כאילו בקו ישר, טיפס למעלה לנקודה 1-1, והלך בחזרה, סיים בנקודה, סיים בנקודה 0-1. אוקיי? ברור המסלול? נקרא אולי למקטע הזה A, למקטע הזה B ולזה C. בסדר? יש מסלול המסלול הזה הוא פשוט. הוא פשוט, ולכן אני מתחיל ממנו, הוא פשוט כי
יש בו בסך הכל מקטעים שמצביעים לאורך הצירים. כן? זה לא תמיד יהיה ככה. אבל ניקח מסלול פשוט שהמקטעים מצביעים לאורך הצירים. X, בהתחלה לאורך X, אחר כך לאורך Y, ואחרי זה לאורך מינוס X. אוקיי? הכוח הפועל על הגוף, כשהוא מונע לאורך המסלול הזה, הכוח הפועל על הגוף הוא איזשהו קבוע A, X, Y בכיוון X כובע, ועוד Y בריבוע בכיוון Y כובע. זה נראה כוח תמים לחלוטין. מישהו היה אומר לכם שהכוח הזה הוא שונה מלא יודע מה, מכוח קפיץ או כן? נראה ביטוי פשוט מאוד, לא חלילה איזשהו כוח חיכוך שתלוי בכיוון התנועה, שכן, ש... לא, נראה כוח תמים לחלוטין. ואנחנו נראה איך, מה העבודה שהכוח הזה עושה על הגוף במסלול ABC. כן, לפי ההגדרה, העבודה הזאת שווה לאינטגרל לאורך מסלול A, f.dr, אינטגרל f.dr לאורך מסלול B, ואינטגרל לאורך מסלול על מקטע C. טוב, נקרא לעבודה לאורך מסלול A, WA, כן, אז יש לנו מסלול שהולך מ-0,0 ל-1,0, ובתוך ה... נו, פה יופיע לי f.dx, נכון? x כובע. בסדר? כי המקטע המסלול הוא dx x כובע. בסדר? עכשיו, מה יקרה כאן? טוב, קודם כל, כשאנחנו מכניסים את הכוח בתוך הביטוי, f, זה וקטור, f.x כובע, כן, dx הוא סקלר, הוא יוצא החוצה מהמכפלה הסקלרית, אבל f כפול x כובע משאיר לי רק את האיבר הראשון, axy. אז מה שאנחנו נקבל כאן זה אינטגרל מ-0,0 ל-1,0, axy dx. אוקיי? האינטגרציה פה היא לפי x. כן? אז אני יודע לעשות את האינטגרל הזה. X, כאילו A, Y הם קבועים לאורך המקטע הזה, כן? אז בעיקרון זה יוצא X בריבוע חלקי 2, לא צריך לעשות את זה, אבל אני בכל זאת עושה את זה, X בריבוע חלקי 2, והקבועים A, Y יוצאים החוצה, אבל ברגע שאני מציב גבולות, אני מגלה שבגבול התחתון Y שווה ל-0, וגם בגבול העליון, y שווה ל-0. מה שזה אומר, הייתי יכול לנחש את זה קודם, מה שזה אומר שהעבודה שנעשית במקטע A היא עבודה, היא 0, לא נעשית בו עבודה. הכוח הזה לא יודע לעשות עבודה לאורך המקטע הזה. כוח עצלן. אנחנו נעבור למקטע הבא. סליחה? ה-X כובע. מחוץ לאינטגרל פשוט, הוא קבוע? X כובע הוא קבוע, הוא אפילו לא מחוץ לאינטגרל, אני פשוט כפלתי, הייתי יכול להוציא אותו מחוץ לאינטגרל, אבל במקום להוציא אותו מחוץ לאינטגרל, אני פשוט כפלתי בו ישר בתוך האינטגרל, ההכפלה ב-X כובע פשוט מעלימה את האיבר Y כובע, כן, ומעלימה את X כובע עצמו, משאירה רק AXY. כן, אז בסוף העבודה זה סקלר, כן? גם אם זה לא היוצא 0, זה סקלר. ולמה זה שווה 0? למה זה שווה 0? כי y בתחילת המסלול ובסוף המסלול, לאורך כל המסלול, לא כל כך משנה, y בתחילת המסלול ובסוף המסלול שווה ל-0, כן? הוא גם קבוע לאורך המסלול. אוקיי? אלי, אתה יכול להסביר למה y לא עשתה לה בכלל אינטגרל ושאלת אותו כקבוע? כי הוא קבוע, כי זה מסלול מיוחד שבחרתי מראש, מסלול מיוחד בפשטותו, מסלול שבו רק אחד מהצירים משתנה כל פעם. כן? מסלול שמכוון... אבל ה-X זה קבוע? סליחה?
בשלב של ביט X יהיה קבוע, כאילו כל פעם אתה תראה את העוגה. בשלב של ביט, כן, עכשיו הבנתי מה שאתה שואל, השמיעה לא הייתה, האודיו לא היה כזה טוב. כן, בשלב הבא, תכף אני עושה, במקטע הבא רק X יהיה קבוע ו-Y הוא זה שיהיה משתנה. אוקיי. תודה. טוב, אז WB, העבודה לאורך מקטע B, זה עבודה מ-1,0 עד 1,1, F דוט dy y כובע, כן, f dot dy y כובע, ויש לנו כאן, עוד פעם, אני כופל את f ב-y כובע, זה משאיר לי רק את האיבר a y בריבוע, a y בריבוע dy, בגבולות שרשמתי, לא רוצה לרשום אותם שוב, מה שזה נותן לי זה כמובן a y בשלישית חלקי 3 בגבולות 1 0 ו-1 1. כן? אז בגבול העליון זה נותן לי a חלקי 3, בגבול התחתון y שווה ל-0 נותן לי 0, כן? אז זה a חלקי 3, זה העבודה במקטע b. מהי העבודה במקטע C? טוב, פה צריך רק להיזהר עם הסימנים. אותו הרעיון, או כמובן אותו רעיון. העבודה במקטע C שווה ל... כן, אז אני הולך מ-1,1 ל-0,1. יש לנו כאן FDX. x כובע, תשימו לב, בגלל שגבולות האינטגרציה כבר לוקחים בחשבון את זה שה-x קטן, אז אין לי פה מינוס נוסף, כן? זה בסדר כמו שזה כתוב, כן? כי גבולות האינטגרציה כבר לוקחים בחשבון את העובדה ש-dx כל פעם יהיה שלילי. אוקיי, עכשיו אני רושם את זה. יש לי פה AXY, AXY, DX בגבולות הרשומים, כן, ומה שזה נותן לי, AY, Y הוא קבוע במקטע הזה, אז זה נותן לי X בריבוע חלקי 2, אז זה AX בריבוע Y חלקי 2 בגבולות 1,1, עד 0,1. כן, ואני מיד יכול מה? אתם כבר מציבים. אז בגבול העליון זה נותן 0, בגבול התחתון זה נותן a y חלקי 2, אז זה מינוס a y, y זה 1, כן? y זה 1 כל הזמן, אז זה מינוס a חלקי 2. אוקיי, כן? אז אם אני רוצה לדעת את העבודה אם אני רוצה לדעת את העבודה המלאה, A, B, C, כל המסלול, אז זה יוצא 0 פלוס שליש A מינוס חצי A, אז זה פלוס שליש, פלוס שתי שישיות מינוס שלוש שישיות, אז זה מינוס A חלקי 6. אוקיי? זה העבודה הכוללת שהכוח עשה לאורך המסלול. הרלוונטי, היחידות כאן כן, נבחרו באופן כזה ש-X ו-Y הם חסרי יחידות, אז בסדר, תכפילו את זה ביחידות הרלוונטיות. העבודה יכולה להיות שלילית או זה נקרא בגלל הכיוון התנועה של העבודה? כן, כן, אז זה, כן, זו נקודה טובה שהייתי צריך להדגיש אותה עוד בתחילת ההרצאה.
כמובן, עבודה יכולה להיות שלילית ויכולה להיות חיובית. כשדיברנו, אבל בעצם היית יכול לשים לב לזה כבר בתחילת ההרצאה, כשדיברנו על כדור מסה שזרקו אותה כלפי מעלה, אז העבודה ש-MG עשה על המסה הזאת הייתה עבודה שלילית. כן, ולכן האנרגיה הקינטית, ולכן האנרגיה הקינטית של המסה הזאת ירדה. כן, להפך, כשהמסה התחילה לרדת, אז העבודה נעשתה ש-MG עשה עליה. כלומר, שכדור הארץ עשה עליה, היא עבודה חיובית, ולכן אנרגיה הקינטית התחילה לעלות. כן, אז כן, עבודה יכולה להיות חיובית או שלילית. יש עוד שאלות על זה? אם לא, אז אני אמשיך. אני אשמח אם תוכל להסביר שוב את הכוח, איך הגעת לזה שזה A ועד X, Y, X כובע בהתחלה, ליד הגרף. לא, לא, זה נתון, זה נתון. זה איזשהו כוח נתון, מישהו, זה תנאי הבעיה. נאמרו לי שהגוף עושה את המסלול הזה, כאשר פועל עליו בין השאר כוח כזה, אולי פועלים עליו כנראה עוד כוחות, אחרת הוא לא היה נע במסלול הזה. אבל כן, מישהו... גם עד קטן מניע אותו במסלול הזה, כן? תוך שבנוסף פועל עליו כוח כזה, נתון, כן? ואז השאלה, כמה עבודה עשה הכוח הזה על הגוף? כן? כמה עבודה עשה הגמד? לא מעניין אותי, לא שאלו אותי. אוקיי? אמרתי, תודה. טוב. בשלב הזה, אולי אני אחזור למשפט עבודה אנרגיה לכמה דקות, ואני אחר כך אמשיך עם הנושא, עם הנושא, עם המתמטיקה. כן? מה שבעצם ראינו במשפט עבודה אנרגיה זה שהפרש באנרגיה קינטית, אנרגיה קינטית סופית פחות אנרגיה קינטית התחלתית, שווה ל-F dot dr אינטגרל לאורך מסלול. מה שאנחנו מבינים מכאן, זה שאם אנחנו נרצה להשתמש במשפט עבודה אנרגיה כדי למצוא ממנו דברים, כן? אנחנו צריכים בתור אינפוט שלנו כבר לדעת מראש את המסלול, כן? וזה עלול לעלות שאלה. זאת אומרת, כן, בהרבה פעמים שיש לנו גוף שפועלים עליו איזשהם כוחות פיזיקליים, מה שמעניין אותנו זה המסלול, כן? אז פה אנחנו צריכים לדעת את פתרון הבעיה לפני שהתחלנו לפתור אותה, כן? אז זאת אכן בעיה, זאת אכן בעיה, אבל בחלק מהמקרים לא נדע את המסלול ולא נוכל להשתמש במשפט עבודה אנרגיה בגלל הבעיה הזאת, כי אכן זה לא נותן לנו כלום, כי אנחנו לא יודעים מראש את המסלול. אבל יש המון בעיות שאנחנו מראש יודעים את המסלול. תחשבו על קרונית בלונה פארק, כן? שיש לה מסלול תלת-ממדי, אולי די מסובך, כן? אבל המסלול ידוע מראש, אני מקווה, כן? אז כשנכנסים לקרונית, יודעים את המסלול מראש, ובמצב כזה, אנחנו כן יכולים לחשב את האינטגרל ולדעת את המהירות של הקרונית בכל נקודה ונקודה לצורך העניין, אוקיי? כן? אז יש הרבה מקרים שבהם המסלול הוא נתון מראש, חוץ מהמקרה אחד ממדי שהוא טריוויאלי, אבל גם בתלת ממד הרבה פעמים, הוא לא יודע, מטוטלת, אנחנו מראש יודעים איפה המסה תעבור, אבל עדיין למצוא את המהירות של המסה, של קצה המטוטלת, של המסה של המטוטלת כפונקציה של המיקום, יכול להיות משהו שמעניין אותנו, אוקיי? אז יש מקרים שאנחנו יודעים מראש את המסלול. אבל יש עוד סיבה יותר עמוקה למה משפט עבודה אנרגיה הוא כל כך טוב לנו, כל כך עוזר לנו. והסיבה הנוספת היא מתברר שיש כוחות בטבע שעבורם האינטגרל הזה, F dot dr, באמת לא תלוי במסלול. הוא תלוי רק ב-R initial וב-R final. הוא תלוי רק בנקודת ההתחלה ונקודת הסיום. כן?
ישנם כוחות שעבורם כשנחשב את האינטגרל הזה נגלה שעבור כל מסלול שמתחיל בנקודה א' ומסתיים בנקודה ב', כל המסלולים השונים, קו ישר או מסלולים אחרים, כל המסלולים האלה נותנים את אותה התוצאה. העבודה תהיה, העבודה איננה תלויה במסלול, רק בנקודת התחלה ונקודת הסיום. הכוחות האלה נקראים כוחות משמרים, מסיבות שיוברו בהמשך. באנגלית, conservative forces. כן, לא, אין שום קשר ל... לבחירות. כן, כוחות קונסרבטיביים, כוחות משמרים, אלה כוחות שעבורם האינטגרל תלוי רק בנקודת ההתחלה ונקודת הסיום, לא משנה איפה, איזה מסלול תבחרו, התוצאה תהיה אותה התוצאה. ואז עבורם אנחנו באמת יכולים גם בלי לדעת את המסלול לקבל, כן, להניח למשל שהמסלול הוא קו ישר, או להניח איזשהו מסלול שנוח לנו לעבוד איתו, והמהירות בכל נקודה ונקודה תתקבל פשוט, אפילו אם המסלול הזה בסוף יתברר כמסלול לא נכון, זה לא משנה, המהירות עדיין תצא, המהירות כפונקציה של המיקום עדיין תצא נכונה. הכוחות המשמרים האלה, מתברר שטוב, מתברר שכוחות, ארבעת הכוחות הפונדמנטליים של הטבע הם כוחות משמרים. כן, גרביטציה, חשמל, כוחות האחרים פחות חשוב, כן, אבל ארבעת הכוחות הפונדמנטליים של הטבע הם כוחות משמרים. איך יוצא שבכל זאת, איך יוצא שכוחות שביות ארבעת הכוחות הפונדמנטליים של הטבע הם משמרים, אז איך יכול להיות שיש כוחות שהם לא משמרים? אנחנו נדבר על זה, אבל לא כרגע, כן? אבל ארבעת הכוחות הפונדמנטליים של הטבע הם כוחות משמרים, ולכן החשיבות של משפט עבודה אנרגיה, כי באמת הרבה פעמים נתקלים בבעיות עם גרביטציה או עם חשמל, ושם אנחנו לא צריכים באמת לעשות אינטגרל לאורך מסלול מסוים, אלא אפשר לבחור כל מסלול שהוא, וזו תוצאה תהיה אותה תוצאה. בשביל שהכוח יהיה משמר, אוקיי, אולי רק נקודה אחת, לא, זהו, אני חושב שזה כרגע, זה כרגע מה שרציתי להגיד. עכשיו אני רוצה לחזור לבעיה שדיברנו עליה, הבעיה המתמטית הזאת של גוף שנע במסלול ABC, ואני אשאל אתכם מה קורה אם הוא נע במקום מסלול ABC, והוא נע על מסלול D. כלומר, הוא נע ישירות מנקודת ההתחלה לנקודת הסיום. כן, זה מסלול D. אוקיי? כמה עבודה אותו הכוח יעשה אם הגוף הזה ינוע מראשית הצירים ל-0.1, לנקודה 0.1 בקו ישר? -0.5. מה? כבר רואים את התוצאה? טוב, אני עוד לא רואה את התוצאה, אני אחשב את התוצאה. ניסיתי להעלות את הלוח, אבל זה לא ילך לי. אבל אני אמחוק את WAB, כי כבר יש לנו את התוצאה של ABC, אז זה לא משנה. אז את זה אני אמחוק ואני אחשב את WD. כן, אז WD, יש לנו F dot DYY כובע בגבולות מ-0.0 עד 0.1. F כפול Y כובע נותן לי Y בריבוע, אז אני כותב את זה בתור Y בריבוע DY. מ-0.0 ל-0.1, שזה y בשלישית חלקי 3, a, כן, a, כן, מ-y שווה ל-0 עד y שווה ל-1, אז זה נותן לי a חלקי 3, בפלוס, אוקיי? אז מה גילינו כאן? גילינו כאן ש-f, שבהינתן הכוח f, המסלול ABC, העבודה לאורכו שונה
מאשר העבודה לאורך מסלול D. כן? העבודה לא, לא יוצאת אותה עבודה, פה זה A חלקי 3 ופה זה מינוס A חלקי 6. ואגב, מה שזה אומר, שאם עכשיו אני לוקח את הגוף הזה ואני מניע אותו במסלול סגור, כן, בהתחלה לפה, עכשיו לפה, לפה ובחזרה, אז מה העבודה שנעשית על ידי הכוח F? כן, אז יש לנו פה A חלקי 3 ומינוס A חלקי 6, אתם לפחות רואים שהעבודה הזאת בוודאי לא תהיה 0, כן? אז זה שתי שישיות פחות שישית, אז יש לנו שישית, סליחה, לא, אבל WD יהיה בסימן הפוך. כן, כשאם אני עושה מסלול סגור, אז אני אלך נגד כיוון התנועה, אז בסך הכל מה שאני אקבל זה מינוס A חלקי 6 בשביל ABC, ועוד מינוס A חלקי 3 עבור המקטע האחרון, כן? אז שישית ועוד שתי שישיות זה מינוס A חלקי 2 בסך הכל. בסדר? אז זה מה שקורה עם כוח שהוא לא משמר, כן? עוד פעם, דיברנו על כוח, כוח לא משמר זה כוח שעבורו העבודה כן תלויה במסלול ולא רק בנקודת היציאה והסיום. עבור כוחות לא משמרים, כשאתם עושים מסלול סגור וחזרתם לאותה נקודה, כן, לא בהכרח סך העבודה יהיה שווה לאפס. עבור כוח משמר, סך העבודה במצב כזה מתאפס. אוקיי, אז זה לדעתי כל מה שרציתי להגיד על הבעיה הזאת, וכאמור, זוהי בעיה פשוטה בגלל שהמקטעים של המסלול מגבילים לצירים. בעיה יותר מאתגרת תהיה אם אנחנו ניקח מסלול שבו המקטעים אינם מגבילים לצירים, אבל ניתן לתאר את המסלול הזה עדיין על ידי פונקציה, על ידי y כפונקציה של x, כן? הבעיה הזאת, אוקיי, אם יש שאלות, אולי אם יש שאלות עד לכאן אז תשאלו, ואם לא אז אני אעבור לשאלה, לדוגמה הבאה. אני לא יודע כמה אני אספיק ממנה, אבל משהו אני אספיק. למה הגבולות פה זה 1 ו-0? הגבולות ב-WD, כי כן, התכוונתי שזה פשוט X, ערך X לא משנה פה. X הוא כל הזמן 0 ו-X בכלל לא מופיע בביטוי. אז לכן רשמתי רק את זה, כן. עוד שאלות? פרופסור, אז במקרה שהגוף ישר יוצא מנקודת ההתחלה לנקודת הסיום, אז במקרה הזה העבודה לא כאילו לא השתמרה? לא, אם הוא נשאר במקום, אז זה יהיה שונה מאשר אם הוא יצא וחזר במסלול. זו הנקודה. בכוח משמר, בכוח בלתי משמר כמו F, שאגב, תשימו לב, כוח הזה, אם אתם מסתכלים עליו בעין, אתם לא רואים בו שום דבר מיוחד. כן, הוא לא נראה משהו אנומלי, אבל למרות שהוא לא נראה משהו אנומלי, כן, הוא כוח לא משמר. אז עבור כוח לא משמר, אם חזרתם לאותה נקודה, תלוי באיזה מסלול הלכתם, תלוי באיזה, התוצאה תהיה שונה ממסלול למסלול, וכמובן תהיה שונה ממצב שבו לא יצאתם כלל מאיפה שהייתם. כן? טוב. בסדר. אז בשלב הזה אני אמחוק את הלוח ו... אני אעבור לשאלה הבאה, לפחות נתחיל אותה ואז אני חושב שנסיים אותה בהרצאה הבאה. לשינוי בעבודות יש משמעות מיוחדת? לא מינוס A חלקי 2 שמצאנו בסוף? לא, זה דוגמה מסוימת, זה דוגמה פרטית, זה לא, זה סתם דוגמה לשימוש באינטגרציה לאורך מסלול. אבל לשימוש, לדוגמה לאינטגרציה על מסלול.
אז התוצאה מסוימת לא כל כך חשובה, חשוב הידע איך מבצעים אינטגרל לאורך מסלול, וחשובה גם העובדה שאנחנו עכשיו מגלים שגם כוח שהוא פונקציה פשוטה מאוד של X ו-Y, כן, כמו הכוח הזה, עדיין ייתכן מאוד שכוח כזה הוא יהיה כוח לא משמר. למרות ש, כן, זאת אומרת, לא חייבים בשביל לקבל כוח לא משמר, לא חייבים ללכת למקרים מסובכים כמו כוח חיכוך, כן, אלא אפילו יכול להיות פונקציה פשוטה של X ו-Y, וזה עדיין כוח בלתי משמר. איך מזהים כוח, האם הוא כוח משמר או כוח בלתי משמר, זה משהו שאנחנו נדבר עליו, אבל לא כרגע. אוקיי? טוב, הבעיה שאני הולך לדבר עליה עכשיו היא בעיה של זריקה חופשית. אתם יודעים, זריקה חופשית בטח יצא לכם כבר מהאוזניים, עשינו זריקה חופשית בהרצאה, ובטח עשיתם את זה לפחות 20 פעם עם הגננת נאווה, אבל נעשה אותה שוב פעם בנקודת המבט של משפט עבודה אנרגיה, ובפרט נדגים על ידי, זאת המטרה בעצם זה לא הזריקה החופשית, אלא המטרה היא להדגים איך עושים אינטגרציה לאורך מסלול, כאשר המסלול הוא נתון על ידי איזשהו Y של X. כן, אז יש לי פה איזושהי מסה שנזרקה באיזושהי מהירות, נזרקה במהירות שיש לה רכיב V0X בכיוון X כובע ו-V0Y בכיוון Y כובע. יש תאוצת הנפילה החופשית היא מינוס G Y כובע, או כוח זה מינוס MG Y כובע, וכן, והמסלול של הגוף יינתן על ידי Y של X שווה ל-Y0, כן, זה גובה ההתחלה בנקודת היציאה, פלוס VY0, כתבתי, נכתוב, נקרא לזה, אחרת אני אתבלבל, נקרא לזה X0 ו-Y0, ולא להפך, X0 ו-Y0, כן? אז יש פה VY0, VX0, X פחות X0, מינוס חצי G X פחות X0 חלקי V X0 בריבוע. כן? זהו המסלול הפרבולי של זריקה חופשית. את המסלול הזה אני מניח שאתם מזהים, מכירים כן, מאחת ההרצאות הקודמות או מידע קודם. מי שלא מזהה מוזמן לפתח את זה בדרכים הרגילות של קינמטיקה שעשינו בעבר. מי שלא מזהה יכול לעזור לו לזהות, זה שמה שמופיע בסוגריים בעצם, מה זה המונה, מה זה X פחות X0, זה המרחק האופקי שהגוף עבר. המרחק האופקי שהגוף עבר חלקי רכיב המהירות, הרי המהירות האופקית לא משתנה, נכון? מה שמשתנה זה רק המהירות בכיוון האנכי. מהירות האופקית היא תמיד VX0. כן? אז המרחק שהגוף עבר בכיוון האופקי חלקי המהירות האופקית זה פשוט הזמן. מה שמופיע לי בסוגריים זה בעצם הזמן מתחילת התנועה. כן? אז מה שמופיע פה זה זמן וזה זמן בריבוע. כן? אז מופיע לי פה שה-Y שווה ל-Y בזמן 0, מהירות בכיוון האנכי כפול הזמן, פחות חצי GT בריבוע, כן, VT פחות חצי GT בריבוע, כן, אז זה כאילו כתוב פה Y שווה Y0 פלוס V, VY בזמן 0, T פחות חצי GT בריבוע, כן, אז רק שביטאתי את Y כפונקציה של X, כדי שיהיה לי ביטוי למסלול ולא לתלות בזמן. אז יש לי כאן את המסלול, מי שלא מאמין לי, יש לו זמן עד ההרצאה הבאה לשכנע את עצמו שזה המסלול. ומה שמעניין אותי לדעת זה מהו הכוח ש-MG, שכוח גרביטציה עושה על הגוף, לאורך המסלול הזה יש לי F, F.dr, זה ההגדרה של הכוח,
כן, מנקודת ההתחלה, שזה x0, y0, עד לנקודת הסיום, שזה x, x final, y final כלשהו. אוקיי? אז פה, בניגוד לבעיה הקודמת, הכוח, יש לו רכיב גם בכיוון y וגם, לא, מה אמרתי? המסלול, יש לו רכיב גם בכיוון y וגם בכיוון x. אוקיי? אז זה הייחודיות של הבעיה הזאת לעומת הבעיה הקודמת הפשוטה יותר. אני לא אפתור את זה עכשיו, אני אפתור את זה בתחילת ההרצאה הבאה. כרגע אני רק רוצה לסכם שדיברנו היום על, קודם כל הצגנו כמה דוגמאות למשפט עבודה, שימוש במשפט עבודה אנרגיה באחד מימד. דיברנו קצת על המשמעות של אנרגיה קינטית ועבודה, דיברנו על יחידות, דיברנו, פיתחנו את משפט עבודה אנרגיה בתלת מימד, ודיברנו על אינטגרציה לאורך מסלול, כאשר בינתיים הספקתי רק אינטגרל לאורך מסלול פשוט שמקביל לצירים, ואני אעשה את האינטגרל הזה. אחרי זה נדבר על אינטגרל לאורך מסלול יותר מסובך, שהוא לא ניתן לתיאור על, כבתור y של x. כן, אם יש לכם איזשהו מסלול, כן, אלה הצירים, ויש לכם איזשהו מסלול כזה, כן, אז ברור שהוא לא פונקציה, לא, אי אפשר לכתוב אותו כ-y פונקציה של x. כן, אז נדבר גם על המקרה הזה אחר כך, לא הרבה יותר מסובך. ומה עוד אנחנו נעשה בהרצאה הבאה? בהרצאה הבאה נגיע לנושאים יותר איכותיים גם. דיאגרמות אנרגיה, כלי מאוד חשוב, שימור אנרגיה, שימור אנרגיה מכנית. נדבר על זה בהרצאה הבאה. כרגע, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול, אני אתזמן חצי-חצי מול האנשים שנמצאים פיזית. ומי שרוצה לפרוש בשלב הזה וכן רוצה לשמוע את השאלות, הכל נשאר מוקלט בדף, בלינק של שאני שם במודל, בהקלטת גוגל מיט. עוד הערה קטנה, שאל אותי מישהו, אני כבר לא זוכר מי שאל אותי את זה, על אינטגרציה בהרצאה קודמת, והבטחתי לו שאני אשים את זה במודל, אז זה נמצא בדף המודל, שם איפה שנמצאות ההקלטות של ההרצאות, ליד זה שמתי קובץ PDF עם פיתוח חלופי עבור ההרצאה הקודמת, שם עם הטיל ו-MG, אז יש שם פיתוח אחר. אתה שאלת אותי. אוקיי, כן, אז זהו. יופי. טוב, בשלב הזה תודה רבה לכם, אם יש שאלות, תשאלו. מי שנמצא... כן, הילד, כן, את יכולה להתחיל. לא, פשוט כאילו, אם יש מישהו אחר, כאילו, לא נעים לי, כי אני שואל את זה. תשאלי. רציתי לשאול לגבי העניין עם הכוח, שהיה F שווה ל-YX כובע, Y בריבוע Y כובע, אז הבנתי למה אתה עשית כפול DX, X כובע, אבל אם כאילו... אם מסתכלים, כאילו, איך זה מסתדר עם זה שאם נגיד אנחנו מסתכלים על הקטע B, אז הוא הרי ה-X שלו הוא קבוע 1, וה-Y שלו משנה, והוא בטוח חיובי, נגיד Y לא יודעת חצי, אז כן יש לנו... שנייה, זה מהר מדי בשבילי. שנייה, חכי. קודם כל, אני ארשום, אני אמצא את הכוח כדי שאני אבין במה מדובר. AX, Y, X כובע. ועוד y בריבוע, y כובע. אוקיי, אז יש לי את הכוח. עכשיו, מה את שואלת? על איזה מקטע? על מה את שואלת? על מקטע B. מקטע B. מקטע B היה מ-1-0 ל-1-1. אוקיי, אז מה את שואלת על המקטע הזה? אז הבנתי. כן? הבנתי, כאילו הכפלת ב-y כובע, כי ה-f כפול delta x הוא בכיוון y כובע. אבל אם מסתכלים, נגיד עכשיו, רק על הכוח, ונגיד הנקודה 1.5. כן, אוקיי. אז אם נציב את זה בנוסחה של הכוח, אז כן יצא לנו איזשהו גודל של כוח בצירי. אז איך זה כאילו מסתדר? זה לא... יפה מאוד, כן, נכון מאוד. אז כן, אז אני לא רוצה להציב כרגע, אבל נניח שזה הכוח שיוצא לנו, אוקיי? שיש לו רכיב X ורכיב Y, אבל איזה רכיב משפיע על גודל המהירות?
כן? אומר לנו משפט עבודה אנרגיה, שרק הרכיב המקביל למסלול. את זוכרת, עוד לפני שכתבנו את משפט עבודה אנרגיה, הופיע לנו F dot D, delta R, כן? שזה מה שנכנס, זה, אלה התרומות בסוף שסוכמים עליהם, כן? אז F dot delta R זה אומר שרק הרכיב של הכוח המקביל למסלול, רק הוא משנה את גודל המהירות. יש פה רכיב אחר, אין בעיה, הוא יכול לשנות את כיוון המהירות. במקרה הזה הוא לא שינה את כיוון המהירות, הוא לא שינה את המסלול, כי היה פה מישהו נוסף שלקח את הגוף והזיז אותו, כמו שאמרתי, גמד קטן שסחב את המסה הזאת במסלול מאוד מוקדם. אבל הגמד הזה היה צריך להפעיל כנראה כוחות נגד F כדי למנוע, אחרת הגוף היה לא היה נע בקו הזה, בגלל הרכיבים האנכיים של F. הרכיבים האנכיים למסלול של F משנים את הכיוון. כן? אלא אם כן, יש פה את הגמד שמפעיל כוח, שדואג, כן, מפעיל כוח בכיוון הזה, ודואג לאפס את הרכיב האנכי. אוקיי, תודה רבה. תודה. שאלה מפה? יש? אם יש, אם, לא, לא חייבים, רק אם יש שאלה. אוקיי. משהו על טנא. מה? יש טנא, אבל זה... אם יש לכם עוד שאלות בגוגל מיט, אם יש לכם עוד שאלות על ההרצאה, אז תשאלו, אם לא, אז נעבור לשאלות על נושאים אחרים. אני אשמח רגע. כן. אז בעצם אמרנו שכוח שמונח על כיוון המהירות הוא משנה רק את הכיוון, אבל כוח שמקביל לכיוון המסלול, אז מה כאילו, מה, איך הוא משפיע? כוח שמקביל למסלול הוא משנה את גודל המהירות. הוא מאיץ את ה... הוא מגדיל את גודל המהירות, או מקטין את גודל המהירות. אוקיי. ולגבי... הוא זה שמשנה את האנרגיה הקינטית. כן? הוא זה ש... כוח מקביל. כן? כי מה אמרנו? ש-F dot delta R, סוכמים את זה על כל המקטעים, כן? וסוכמים את זה על כל המקטעים, מכפילים ב-2 מחלקים ב-M, זה ההבדל בין V בריבוע בסוף המסלול ל-V בריבוע בתחילת המסלול. כן, אז זה משנה את גודל המהירות, הוא משנה את האנרגיה הקינטית. אוקיי, ועוד שאלה אם אפשר, לגבי הארק סינוס, אז פשוט זה כאילו, זה אינטגרל ארק סינוס, זה מעלות נוסחאות? לא הבנתי. כאילו, כשעשינו הם... האם האינטגרל הזה מופיע בדף הנוסחאות? זה מה ש... לא, פשוט לא שמעתי טוב. כן, על ארק סינוס. כן, אז לדעתי הוא מופיע, אבל בשביל, אני די בטוח שהוא מופיע, ואם הוא לא היה מופיע, אז אני מניח שבשאלה בבוחן או במבחן, בטח הייתי כותב אותו ברמז, אבל שוב פעם, זה לא אינטגרל שקשה לבצע, כן, אני הצגתי איך מבצעים אותו, אני יכול לחזור על זה אם את רוצה, זאת אומרת, פשוט עושים דה, אוקיי, כן, פשוט עושים הצבה טריגונומטרית, אולי באמת נעשה את זה עכשיו. רק מה היה אינטגרל? שנייה אחת, אני אמצא את הדף. כן, אז מה שהיה לי זה אינטגרל dx חלקי שורש x0 בריבוע פחות x, פחות x בריבוע, וזה בגבולות בין x0 ל-x. כן, אז מה שעושים כשיש את השורשים האלה, אנחנו... מציירים בראש או על דף משולש ישר זווית, כן? לזה הצלע, שהצלע הזאת שלו היא x0, הצלע, אחת הצלעות האחרות זה x, אני לא יודע איזה לבחור, נבחר את זאת כ-x, זאת כזווית תטא, נסמן את הזווית הזאת כתטא, ואז הצלע הזאת תהיה x0 בריבוע פחות x בריבוע. אני יכול עכשיו לרשום את תטא, את x, אני יכול, אני רושם אותו כ-x0 כפול סינוס תטא, ואת השורש אני יכול לרשום כ-x0 קוסינוס תטא, אוקיי? עכשיו, dx, לפי מה שכתבתי עבור x, אז dx זה x0 קוסינוס תטא d תטא.
עכשיו אני חוזר לאינטגרל שלי, במקום dx אני רושם במונה x0 קוסינוס תטא די תטא, במקום השורש אני רושם x0 קוסינוס תטא. מה? כן, ואז נשאר אינטגרל טריוויאלי, אבל אני צריך גם להציב את הגבולות. אז הגבולות x0 כש-x שווה ל-x0, זה אומר, כש-x שווה ל-x0, זה אומר שסינוס תטא, כן, הגבול התחתון, מתאים למצב של סינוס תטא שווה ל-1. והגבול העליון מתאים למצב של סינוס תטא שווה ל-x חלקי x0. אוקיי? אז זה אומר מה זה סינוס תטא שווה ל-1? זה אומר שתטא שווה לפאי חלקי 2. ומה זה סינוס תטא שווה לזה? זה אומר שתטא שווה לארק סינוס, ארק סינוס של x חלקי x0. כן? אז זה הגבול העליון. x0 קוסינוס תטא ו-x0 קוסינוס תטא מצטמצמים, אז נשאר לי פה אינטגרל די תטא בין הגבולות פאי חלקי 2 לארק סינוס x חלקי x0. כן? אז אני, האינטגרל די תטא על 1 זה פשוט תטא. כן? התוצאה של האינטגרציה זה פשוט תטא, והגבולות הן מפאי חלקי 2 עד ארקסינוס של x חלקי x0. כן? אז אני מציב את הגבולות כשתטא שווה לארקסינוס, כאילו, בגבול העליון תטא שווה לארקסינוס של x חלקי x0, ובגבול התחתון זה פשוט תטא שווה פאי חלקי 2. כן? אז זהו, זה הסוף. אז, זה לא יצא לי מה ש... זה לא יצא לי מה ש... מה שיצא לי... שנייה, למה זה... אני חושב שזה לא יצא, כי זה אותו דבר. לא, זה כן יצא לי. זה כן יצא לי אותו דבר כמו ב... כמו בתחילת ההרצאה. אני חשבתי, אם היה יוצא לי סימן מינוס, אז הרבה אם הייתי בוחר x לא פה אלא כאן, אז היה יוצא לי r קוסינוס, ואז אז לא היה יוצא לי הפאי חלקי 2, כי זה אותו דבר, כן? וכי סינוס של x זה קוסינוס של x פחות פאי חלקי 2, נכון? כן, ואם יוצא, הוא צריך להיזהר פה עם הפונקציות האלה, עם פונקציות הטריגונומטריות, למשל קוסינוס של מינוס x וקוסינוס של x זה אותו דבר. אז אם היה יוצא לי פה מינוס r קוסינוס של x או r קוסינוס של x, זה לא משנה כלום. זה אותה תוצאה בסוף. אוקיי, אז זה על רגל אחת האינטגרציה. כן, איך עושים אינטגרציה טריגונומטרית. זה לא חלק מהקורס הזה, זה לרקע כללי, לידע כללי. אתם תלמדו, אם לא למדתם עדיין אינטגרציה טריגונומטרית, אז אתם ודאי תלמדו את זה בקורס אחר. אבל אני חושב ש... כאילו זה פחות או יותר כל מה שאתם צריכים לדעת על זה באופן כללי. בקורס הזה אני אשתדל מאוד לדאוג שאינטגרלים מהסוג הזה יופיעו בדף הנוסח. אוקיי, רק עוד משהו קטן, מה זה עשינו שזה שווה לתחום בין 0 ל-t, כי אנחנו רוצים למצוא את הפונקציה של x ב-t? לא הבנתי, על מה את מדברת? אחרי שעשינו את האינטגרל הזה, עשינו שווה מאינטגרל מ-0 ל-t, שורש של k לחלק ל-m dt. כן, נכון. כן? כן. כי רצינו למצוא את ה-x כפונקציה של t בעצם? כן, כן, כן. אז היה לי מקודם, היה לי v שווה לאיזשהו משהו עם שורש x0 פחות x. נכון. כן? אז אמרתי ש-v זה dx ל-dt, ואז העברתי אגפים.
כן, העברתי אגפים כך שבצד אחד נשארו לי ה-X'ים, בצד השני נשארו לי ה-T'ים, ואז על ידי הפרדה כזאת, אינטגרציה, הצלחתי לקבל את התלות של ה-X ב-T, את התלות של ה-T. בכיף. תודה רבה. אני חושב שמי שרצה לשאול פה על אתנה, זה הזמן, כן. אני לא זוכר, אתה לא היחיד שהצגת לי במייל השבוע, אז תזכיר לי על איזה שאלה אתה מדבר. היה שאלה עם טיל שיש לו חיכוך במסה, נכון? וכאילו גם עובד על הפרידה. כן, אז יש MG ויש, החיכוך זה מה? MBV זה החיכוך, אוקיי, כן.